כן אותך, בינתיים אני לא יודע. אני לא אכפתי את זה. כן, שבוע זה פרשת וירא וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני אדוני וירא אל אברהם אל יצחק ואל יעקב ואל שדי ושמי אדוני לא נודעתי להם וגם הקימותי את בריתי איתם וכו'. איך הפרשה הזאת מתחילה? וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני אדוני. אז לא הבנתי, למה אתה פותח באלוהים ומסיים בהוויה? או תפתח בהוויה ותסיים בהוויה, או אם פתחת באלוהים אז תסיים באלוהים ויאמר אליו אלוהים אני אלוהים, או ויאמר אליו הוויה אני הוויה. אבל הוא לא אומר ככה, ויאמר אליו אלוהים אני הוויה. מה הרמז? אז משה רבנו מאוד התרעם על מה פתאום יש צרות בפרשה הקודמת לעם ישראל. ויושב משה אל אדוני ויאמר, אדוני למה הרעות על העם הזה, למה זה שלחתני? מה זה הרעות? אתה גרמת להם שהם יסבלו. אתה הבאת עליהם את הצרות האלה בפרך לעבוד קשה, כל היום העבדים מוכים ושפלים בשביל המצרים האלה. אז זה אתה עשית את זה, אתה הרעות. אמר הקדוש ברוך הוא ורשי מביא את זה כאן במקום. איי חבל על מן דעבדה ולא משתכחי. אוי ואבוי, ואם תאמר מה אכפת לך שאני קובל על שלחתני? איי מאיפה אברהם אבינו אמרתי לו בזרחה? כי לזרחה אתן את הארצות האל ולא ירער אחריי. איפה יצחק אבינו שאמרתי לו שהוא יאריך ימים ובסוף אמרתי לו לעלות על גבי המזבח ולא ירער אחריי? איפה יעקב אבינו כמה צרות נתתי לו? הצרת לבן וצרת עשיו וצרת דינה ושכם וצרות בלי סוף היה לי יעקב אבינו ולא ירער אחריי. ואתה באת עכשיו ואתה מערער אחרי מידותיי? למה הרעות? כאילו אני עושה למישהו רע בחיים? השם רק טוב, מהשמיים לא יצאו הרעות והטוב. הקדוש ברוך הוא טוב לכל ורחמיו על כל מעשיו. הרעות משיגות את האדם בעוונות שלו. דפתת עמוד א' מסכת תענית, תיבלת איש תסלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. אם יש לך צרות בחיים זה אתה הבאת את הצרות האלה על עצמך. וגם כל מה שעם ישראל עבדו בפרך זה הכל תיקונים של מה שהם היו בגלגולים הקודמים שלהם, בדור המבול, בדור הפלגה, בכל מה שהם עשו בגלגולים הקודמים. הם היו צריכים לבוא ולהצטרף ולהתלבן עד שהיו יוצאים הנשמות שלהם מהקליפות ויצאו ממצרים, שזה תומעת הקליפה, כדי לקבל את התורה ולהתעלות ולהזדקח ולהיות העם המובחר. יש תוכנית לבורא ברוך הוא. אתה בא אליי עם טענות למה הרעות? אני עושה רעה למישהו? אני יש לי ממשעמם להקדוש ברוך הוא בשמיים ואומר, טוב בוא עכשיו נעשה לא צרות, בוא נביא לא צרות, בוא נביא, מה זה? ארץ ניתנה ביד רשע? אומר איוב חס ושלום, קדוש ברוך הוא הכל אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, הצור תמים פועלו ככל דרכיו משפט, בחסד ורחמים בצדק ובמשפט, לא מביא לאדם מיליגרם יותר ממה שמגיע לו, אני הרי אותי? ותראה לך מה משה רבנו עוד אומר לו, ומאז באתי לדבר אל פרעה בשמך, הרע על העם הזה, והצל לא הצלת את עמך. מה, לא מספיק אתה עוד מאשים אותי שהרעות, כאילו אני עושה רעות לעם הזה? זה העם שלי, הילדים שלי. הגמרא אומרת בתדבב חגיגה בממבב בסנדרין, כשאדם בישראל בצער, שכינה בצער. מה אומרת שכינה? קלני מראשי, קלני מזרועי, מלמד שהשכינה מצטערת יחד עם האדם, שנאמר עמו אנוכי בצרה. כשאדם בצער, השכינה בצער. אל תחשוב שאתה לבד כשאתה בצער, השכינה יחד איתך. כשאתה בשמחה, אז יכול להיות שהקדוש ברוך הוא לא ביחד איתך בשמחה. לא מוכרח, תלוי איזה שמחה, תלוי כמה אתה קרוב להקדוש ברוך הוא, תלוי, יש הרבה. אבל כשאתה בצער, לא משנה מה המדרגה שלך ואתה בצער, שכינה ביחד איתך. אף כל שכן אפילו אין לך צער יותר גדול מהחולה, עד שחזל אמרו שכינה למעלה ממרשותיו של אדם. אז אתה בצער, השכינה ביחד איתך? יש אנשים קובלים על הקדוש ברוך הוא על הצרות שהם מקבלים, בפרט עכשיו שאנחנו בעת מלחמה, טרגדיות עד לב השמיים, עד לב השמיים, צרות באות אליי, אתם לא יודעים, אם אני אספר לכם, אצל לכם משן מהאוזניים, איזה טרגדיות אנשים עוברים. אלף פעם להגיד להקדוש ברוך הוא, תודה שאני חי, שהילדים שלי חיים, תודה שאנחנו בריאים, תודה רבה על זה שאנחנו הולכים בבוקר, חוזרים בערב, תודה, על זה לבד, על הכי אלמנטרי, על הכי בסיסי, להגיד תודה להקדוש ברוך הוא. למה הרעות? יש הקדוש ברוך הוא משעמם לו בחיים, אז הוא עושה לזה, לזה, בוא אחר באופן אקראי, בוא נראה איך זה יתמודד, בוא נעשה, מה הוא שועמם? חס ושלום. על אומות אין מספר, עולמות אין מספר, הוא עסוק ורב,
והקדוש ברוך הוא אין לנו תפיסה בו בכלל בהבנה, אם הוא עושה משהו למישהו, משהו קשה, זה הרעה, תיאסרך רעתך. מי יסר אותך? הרעה שעשית היא יסרה אותך. ואתה אומר, מה אומר? למה הרעות על העם הזה, למה זה שלחתני ומאז באתי לדבר אל פרעה בשמך, הרע על העם הזה? למה אני היום לא יודע שנהיה יותר רע לעם הזה שאני צריך את ההצערות שלך משה? עד כדי כך היה קדוש ברוך הוא נדעם. חבל על מן דאזדי ולא משתכחי. אוי ואבוי על האבות הקדושים אברהם יצחק ויעקב, שכמה ניסיונות ניסיתי אותם ואף פעם לא יראו אחרי מידותיי. ואתה רק הגעת. ישר אתה מטיל עליי, ומשה רבנו עשה את זה בשביל עם ישראל. משה עשה את זה כי חם ליבו על עם ישראל שראה אותם בצער, ביגון, בצורה, במצוקה, בצער, שהיו צריכים להשתעבד לפרעה ועבדיו. אבל תראה איזה צער היה לה, הקדוש ברוך הוא הצטער לשמוע את משה רבנו קובל עליו. אתה הרי אותה? לא הצלת את העם הזה? ויאמר אדוני אל משה, אתה תראה מה עשה לפרעה, כי ביד אשר עשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם וביד חזקה יגרשם מארצו. ואז הוא עונה לו על הרעותה. ויאמר אלוהים אל משה, אם אתה רואה מידת הדין, וואלה, אם אתה רואה צרות ויסורים, אתה רואה אנשים מתייסרים, מידת הדין זה אלוהים. זה מידה שהיא מידה קשה מאוד. אני אף פעם לא הבנתי, למנצח מנגינות מזמור שיר, אלוהים יכוננו. אלוהים יכוננו? אלוהים זה מידת הדין. הוויה יכוננו. זה לא היה צריך להיות אלוקים יכוננו, הוויה יכוננו. אלא אנחנו נהיה כל כך עניים ודלים, עד שגם מידת הדין נהיינו כל כך עניים, כל כך חלשים, שגם מידת הדין מרחמת עלינו. על זה אנחנו מתפללים, אלוהים יכוננו, תראה לאן הגענו, שאפילו הדין לא רוצה לעשות איתנו דין מרוב השוט שקיבלנו. כמה התייסרנו? עשיו הרשע רואה את ילדים של יעקב, שואל אותם, את הילדים של, מי כולל אלך? עשיו רואה ילדים, 11 ילדים, ושפחות ועבדים וחמורים ועבודה רבה מאוד, ורואה אותם ושואל אותו, מי זה כולל הילדים האלה? מה אומר לו יעקב? הילדים אשר נתן חנן אלוהים את עבדיך. אז הבן איש חי אומר, הילדים, עשה לו ככה, הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך, חמסה עליק על העיניים שלך שאתה עושה לנו על הילדים שלי, הילדים. לכן הוא כותב בפרשת פנחס שנה שנייה שזה טוב לעשים על עצמך חמסה, אבל יש אנשים מגזימים. פעם הייתי בבית של איזה מישהו, קיר שלם של חמסות, ככה גדול גדול, אתה רק מתכופף לקבל איזה כפה. חמצות, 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 יש אנשים מוגזמים, ממש מגזימים. פעם היה הדבר הזה לתלות עליך חמסה, כל הזמן היו תולים חמסה, אחרי זה נהיה לתלות עליך חי. אתה זוכר את זה חי? היה איזה אחד, איזה עמה, מה זה עמה? גמור לחלוטין, אבו סווארי ככה זקן היה לו, טיפש כמו נעל. מה אתה מדבר? טיפש, רק מדבר, מבזה, טיפש. אז אמר עליו איזה אחד, יש לו חי פה, חי, צומח, דומם, גמור לחלוטין. אז אתה רואה מכאן ששואל אותו עשיו, מי אלה לך? הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך. מה זה חנן אלוהים? היה צריך להגיד חנן הוויה את עבדיך. מי חונן אותנו? הוויה חונן. הוויה זה שם של רחמים. מה זה חנן אלוהים? היה צריך להגיד חנן הוויה. אלא אמר לו יעקב לעשיו, תשמע יא אחי, אני כל כך עלוב, כל כך שבור, כל כך רצוץ, שאפילו מידת הדין כבר לא רוצה להרביץ לי. אז גם היא חוננת אותי. אפילו מידת הדין רוצה את הרחמים שלי, וזה אלוהים יכוננו ויברכנו יאיר פניו איתנו סלע. האלוהים, מידת הדין, גם היא תכון אותנו מרוב שאנחנו עניים. על זה אמר, ויאמר, וידבר אלוהים אל משה, אם אתה רואה דינים שאני שם בעם ישראל, למה יאמרו הגויים היה אלוהים? ועזבתי אותם בשמחת תורה. ונתתי למשחית לחבל, ונאנסו, ונשחטו, ונהרגו 1,300 אנשים, מתוכם 520 חיילים, עד היום 520 חיילים נהרגו, צעירים, בלי ילדים, בלי משפחה, איזה נורא, והיום איזה טרגדיות איומות, ויש לך למעלה מ-12,000 פצועים. אתה יודע מה זה 12,000 פצועים? חלקם בלי יד, בלי רגל, בלי יד, בלי רגל, זה נקרא פצוע קל.
אלה שנמצאים בתי חולים, אל תשאלו איזה שאלות, איזה ברכות מבקשים ממני לברך, אל תשאלו, אתה בטלפון אתה שומע, אתה מתפחלץ, אתה בוכה, מת מבכי, רק לשמוע את הצרות מה האנשים עוברים. אנשים לא יכולים להביא ילדים, אתם יודעים מה זה צעירים? נכנס לעזה, נכנס לרסיסים שם, הוא לא יכול להביא ילדים. אמר לי, אני עשיתי טובה למדינה, לקחו לי את הדבר הכי יקר, מה תעשה המדינה? תביא לו איזה מלגה של נכה צהל, ילך לבית קי, בית הלוחם, מה הוא יעשה? מה הוא יעשה עם המלגה של המדינה? ובשביל מי כל זה? מה? בשביל שעוד פעם יהיה מריבות אחרי המלחמה הזאת, כבר הפוליטיקאים משחיזים את הסכינים להתחיל מלחמת האשמות. זה השם, הוא השם, זה השם, הוא השם. אז למה מתו אנשים 520 חיילים? למה מתו 1,300 אזרחים שאתם פשעתם בתפקיד שלכם שהייתם צריכים לשמור עליהם? איפה כל זה ילך? אם לא יהיה יד אחת, אז הם הבינו שזה בגללם, כי המחבלים בעצמם אמרו שבגלל המלחמות הפנימיות, זה למה באה המלחמה הזאת. אז מה הם עשו? יחד ננצח. סבבה, תישארו גם ככה. אבל כשאתה רואה את התוכניות ליום שאחרי, חושכות עיניך. אז למה מתו כל כך הרבה אנשים? מה, אין לכם שום תוכניות? שום חזון? שום דבר? מתו אנשים פה, סובלים. אנשים איבדו 12,000 פצועים. מתוכם פצועים קשה, מתוכם פצועים אנוש, מתוכם כאלה שכל החיים יהיו על תרופות, על מורפיום ועל קנאביס רפואי. מה טענו על זה? סתם אנשים מתו? אני לא מדבר כבר על אלה שפצועים בנפשית. אתם יודעים כמה כאלה פצועים בנפש? למעלה מ-200 חיילים ביקשו לראות קב"ן, קצין בריאות הנפש, אחרי מה שהם ראו שם. 200 חיילים שהיו שם, אני לא מדבר על הרגילים שהולכים לקב"ן, אני מדבר רק על אלה שהיו שם, 200 שרוצים ללכת לראות קב"ן. איבדו את זה. אתם יודעים כמה אנשים החיים שלהם השתנו השנה? תשפ"ד, תיזכר להם לדיראון עולם, או תיזכר לנו לזיכרון טוב לעולם, שהשנה יבוא המשיח. אבל זה הכל תלוי בנו. הולכים, אתה רואה את התוכניות של היום שאחרי, אתה מזדעזע. אז איפה? אז למה מתים? אז למה מקרימים את החיים? אז למה אנשים נותנים את כל הדברים הכי יקרים שלהם? הלכתי לנחם משפחות אבלות, אתה לא יודע, אין לך, אין מה לדבר, אין מה לומר. שתיקותה. חז"ל אומרים, איגרא דתמיא שתיקותה. תשתוק, תקבל שכר. עצם זה שבאת גם כן ניחמת אותם. אמר לי, אבא, שבוע ראשון כולם באו אליי, שבוע שני, שלישי, קצת ככה, אני כבר חודשיים, אני לבד, רק אני לבד בבית, הוא על כדורים כל היום, הוא לא רוצה לצאת מהמיטה. בצער. אז מה? וידבר אלוהים על משה, אם אתה רואה שיש מידת הדין, מידה קשה שהיא אלוהים, ויאמר אליו, אני אדוני. זה נראה לך שזה אלוקים, אתה לא מבין שזה באמת הוויה, כי לפעמים הוויה מתחפש בשם אלוקים ויורד, אבל באמת תוכו רצוף אהבה. ממחוץ זה נראה אדום, תפוח אדום, אבל מבפנים כולו רצוף אהבה. הכל זה רחמים גמורים, אבל אין לנו שכל, אנחנו אנשים קטנים, אנחנו לא רואים את כל הסרט. אנחנו באמצע הסרט, אין לנו ראייה מרחבית על כל המציאות, על כל הגלגולים. אנחנו לא מבינים את הרחמים העליונים של הקדוש ברוך הוא, כמו שמשה רבנו לא הבין, למה הרי אותה? יבוא בן אדם יגיד לקדוש ברוך הוא, למה הרי אותה בשמחת תורה הזה? למה? והשם יגיד, אפר לפומך, אתה לא יודע כלום, איפה אברהם, יצחק ויעקב, שנתתי עליהם יסורים וניסיונות ואף פעם לא יררו אחריי. אנשים יצאו מהשואה, עודים מוצלים מאש והפכו להיות, להקים אולה של תורה, אולה של קדושה. אחרי השואה חלקם הגרו לארצות הברית, חלקם באו כאן לארץ ישראל, והקימו משפחות משפחות ולא יררו אחרי הקדוש ברוך הוא. זה הגדולה של הבן אדם, שמע ישראל, הוויה אלוהינו, הוויה אחד. תמיד אני שאלתי, וכתבתי את זה גם בספר שלי על התורה מרכבות ארגמן, שמע ישראל, הוויה אלוהינו אחד. בשביל מה שני פעמים הוויה? אם יש הוויה אחד, תגיד את השם שלו פעם אחת. שמע ישראל, הוויה אלוהינו, הוויה אחד. למה פעמיים? שמע ישראל, הוויה אלוהינו אחד. זה הכי קלאסי, ככה זה היה צריך לומר. למה יש לך פעמיים הוויה? אלא יש לך אנשים שהקדוש ברוך הוא מתנהג איתם עם הוויה, אבל אחר כך יבוא מידת הדין אלוקים. ככה עם הגויים וככה עם הרשעים. נותן להם פה בעולם הזה להעביד אותם מחיי נצח. הוא משלם אל שונאיו אל פניו, להעבידו לא יאחר אל שונאו אל פניו ישלם לו. סוף פרשת ויתחנן, גמרא במסכת. תענית בדף י"א.
הגמרא אומרת שמה, ככה הקדוש ברוך הוא מתנהג עם הרשעים, ראינו את זה גם בדף למתת במסכת קידושין. הגמרא אומרת שמה, כל שזכויותיו מרובים מעוונותיו, יש לו הרבה יותר זכויות, דומה כאילו שרף את כל התורה ולא שיער ממנעות. אז צריך לתת לו, צריך לתת לו עונש. ולהפך עם הרשע, נותן לרשעים פה כדי להעביד אותם מחיי נצח שם. אז יש הוויה, חיים טובים, אבל יבוא האלוהינו. אל תדאג, כל שבת מוצא שבת, כל חיים מוצא חיים, יבוא סמך מהם, יזרוק אותו לתחתיות גיהנם. הוויה אלוהינו. אבל יש לפעמים אלוהינו הוויה. לפעמים מתנהג במיטת הדין, שזה נראה יום ונורא. אבל באמת בסוף אתה תבחין שזה היה באמת הוויה. לכן יש הוויה אלוהינו, הוויה, שמה תגיד שתי אלוקים יש חלילה, שתי רשויות, זה מביא טוב, זה מביא רע. תלמוד לומר אחד, הוויה אלוהינו, הוויה אחד, הכל יוצא מאותו מקור. אתה בוחר איך התנהגו איתך, אם התנהגו איתך במידת הדין או התנהגו איתך במידת החסד. זה שכתוב וידבר אלוהים אל משה ויאמר אליו אני הוויה. אני הוויה, גם אם נראה לך שזה אלוקים זה באמת הוויה. אחר כך הוא אומר לו ולא ישמע אליכם פרעה, הכבדתי את ליבו ואת לב העבדיו. למה? קדוש ברוך הוא רוצה למען רבות מופתי בארץ מצרים. ברגע אחד הוא היה מכניס לפרעה יתוש בראש, כמו שהוא עשה לטיטוס, משביט אותו וכולם יוצאים ממצרים. מה הבעיה? הרי לב מלאכים ושרים ביד השם, ביד לכל אשר יחפוץ יתנו. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, נותן בלב של פרעה להוציא אותם, למה? כל... יש לקדוש ברוך הוא איזה בעיה? ברגע הוא עושה את זה להוציא את כולם ממצרים בשנייה. אז למה משך את זה, משך את זה עם אותות, עם מופתים, למען רבות מופתית, אולם בעבור זאת העמדתיך למען ספר שמי בכל הארץ, כי אין כמוני, למען תדע כי אין כמוני. עד היום כל האמונה אנחנו סופקים מליל הסדר. כל האמונה הזה שלנו יציאת מצרים. נזכרת יציאת מצרים 50 פעם בתורה. למה? אמונה, תראה מי שיש פה בעל הבית שולט בהכל, ביבשה, באוויר, בים, בחיות, בבעלי חיים, בנפשות של בני אדם, בגופים, זה היה בשכין, בהכל הוא שולט. לכן אומר הרמב"ן, לא היה צריך להגיד אנוכי השם אלוקיך אשר בראתי שמיים בארץ, אשר בראתי ערים וגבעות, בראתי את הקוסמוס, את החור השחור, בראתי את כל, את כל הגלקסיות, לא. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי לך מארץ מצרים, ובארץ מצרים כבר למדת שאני בעל הבית, למדת שאני שולט על, על המים, על מה שיש בתוך המים, זה התפרדע, על, על החול זה הכינים, על הערוב זה בעלי החיים שמהלכים, על, על, על השכין זה בני אדם, עד הנפש, על המאורות זה החושך, עד נפש האדם מכת בכורות. ולמה זה נקרא מכת בכורות? שם הם קיבלו את המכה שלהם. גם פרעה היה בכור, רק העמיד אותו שהוא ישבח את הקדוש ברוך הוא. הקליפה תתכופף, כמו שכותב הזוהר יתרו דף סמך זין על הפסוק מי כמוך באלים השם, מי כמוך נדר בקודש. מי כמוך זה פרעה, מי כמוך השני זה יתרו. פרעה התכופף, אמר מי כמוך. בהתחלה אמר מה? מי זה השם אשר ישמע בקולו? את השם לא ידעתי ואת בני ישראל לא אשלח. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא יודע מי אני? אז אני אעשה לך היכרות. דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, עד שנטבע בים, אמר מי כמוך באלים, מי כמוך השני דגוש, העמיד אותו על הציציות, אחזו בציציות ראשו, העמיד אותו על שפת הנילוס, והפך להיות מלך של נינווה העיר הגדולה. אתה רואה מכאן שהקליפה מתכופפת, גם יתרו התכופף. אז מכאן למה לא נתן להם לצאת מיד? שירו מבעל הבית. היה מעשה, עוד הפעם הוא עם האוטו שלו, מכריז מתים ואחרי זה מכריז מכירת נעליים. הנעליים של המתים הוא מוכר אותם אחר כך בזה. מכניס לדיכאון הדבר הזה. טוב, עכשיו, אופה, מחילה. עכשיו, משה, מה אתה אומר? זה הצלט, זה לא... זה עוד מישהו הלך להר הביצים? הבנתי, טוב. מה עשה היה ברבי יוסי בן חלף בן קסמה ששתי הילדים שלו נשבו? רבי יוסי בן קסמה היה בזמן בית שני, ושתי הילדים שלו לקח אותם איזה רומאי, היה כאן בזיזות בלי סוף בירושלים, ואחרי שנחרב בית המקדש, עם ישראל נהיה אפקר. הגויים עשו מה שהם רוצים. רבי יוסי בן קסמה היו לו שתי בנים, צדיקים, יפים, תלמידי חכמים, קצובותיו טלטלים שחורות, ילדים פלא, חמד של בחורים. לקח אותם איזה גוי אחד מהחיילים של טיטוס, אמר, אלה יהיו עבדים שלי, מגיע לי, נלחמתי כאן. לקח את שתיהם איתו לרומא.
והילדים האלה מסכנים היו עובדים שם קשה אצל אותו אדון רם העללים, והיה מעביד אותם בפרך. נו, רבי יוסי בן קסמה בלי הילדים שלו, זה צער גדול. אין צער יותר גדול מאשר הילדים שלך ועוד נמצאים בשבי, לך תדע אם אונסים אותם. אתם יודעים כמה כאלה בשבי אונסים אותם. לא רק בנות, גם בנים, גברים אונסים אותם. אתם יודעים מה זה? בן אדם כזה שיצא מהשבי, אתה חושב הוא יחזור להיות אותו בן אדם כמו לפני? בחיים לא. בחיים לא. איזה מסכנים, איזה כמה תפילות, איזה חרון אף היום ונורא, היום ונורא. אז לקח אותם אותו שר רומאי לרומא יחד איתו, והיה מענה אותם עינוי גדול מאוד, מעביד אותם בפרך. ורבי יוסי היה פה בירושלים, היה בוכה, היה מתייסר, ריבון העולמים, היה הולך למקום השכינה, איפה שהכותל המערבי נשאר. היה בוכה, תציל את הילדים, אני לא יודע איפה הם, אני לא יודע אם הם חיים, אני לא יודע אם מתים. יום אחד בא אצלו איזה מישהו, אמר לו, תשמע, אני עכשיו חזרתי מרומא, והיה שמע בן שלך, אמר לי, תגיד לאבא שאני חי. אני לא יודע אם אבא שלי חי, אבל אם הוא חי, תגיד לו שאני חי, אני ואח שלי, ואנחנו נמצאים בכתובת כך וכך, רחוב שער טיטוס 5. תבוא שמה, תציל אותנו, אבא. יא חרם, לא רוצים להישאר פה עבדים. שמע את זה רבי יוסי בקסמה, לא הפסיק לבכות. הם חיים, עמות הפעם, כי אותך חי. לא האמין שהבנים שלו חיים. הלך לכותל, בכה לפני הקדוש ברוך הוא, אמר לו, ריבון העולמים, תעשה איתי חסד, תן בלב של השר, שייתן לי את הילדים בחזרה, אין לי גרוש, אני אעשה מקבית פדיון שבועים. הלך, אסף קצת כסף, אסף כסף, הגיע ל-100 מטבעות זהב, סכום עתק, 100 מטבעות זהב, בחצי מטבע אפשר משפחה של 10 נפשות חצי שנה לחיות. 100 מטבעות זהב, סכום עתק. אמר יאיר עצור, עכשיו כמה עולה העבד בשוק? עבד בשוק עולה 3 מטבעות זהב. אבל הוא לא ייתן לי, אז אני אשחד אותו עד שייתן אותם. 100 מטבעות זהב צריך להצפיק. לקח את המצק עם 100 מטבעות זהב, היי, הופ, יאללה. אז שילם את שכרה של האונייה מושלם, והפליג לרומא. הגיע לרומא, אמר, טוב, נלך לחפש את רחוב שער טיטוס 5. הלך לשם, הגיע לשם לאדון. פתח, דפק בדלת, יצא אליו איזה אחד ענק, איזה עמלק, וקף, מה אתה רוצה? אמר לו, תשמע, איפה האדון, אני רוצה ל... תלך לכאן, מה אתה, עודי, עודי, תסתרק! אמר לו, לא, אני רוצה לדבר עם האדון איזה כמה דקות, אני רוצה, תלך! פתאום עברו שתי הילדים שלו, היו בתוך הבית, ראו את אבא שלהם. אבא, אבא, הזיזו את האור, חיבקו אותו, נשקו אותו, התחיל לבכות, אמר, השתבח הבורא ברוך הוא, זה מחיי המתים, תודה רבה שבאתם, שאתם חיים, תודה רבה להשם, אל תדאגו, אני אפדה אתכם. פתאום הגיע האדון, מי זה כאן? אמר לו, מחילה, סליחה, אני זה, אני האבא שלהם, כואב לי הלב, ניסה לדבר על ליבו. אולי כבודו ישחרר אותם, מסכנים, אלה ילדים קטנים, הם לא יודעים כלום מהחיים שלהם, אני אקנה אותם, כמה שווה? אמר לו, הם לא למחירה. אמר לו, כמה שעולה אני אתן טריפל, לא דאבל, טריפל, לא למחירה. אמר לו, אני אתן לך 100 מטבעות זהב, ישר הלך על כל הכיפה. אמר לו, הם לא למחירה. אמר לו, לא, בבקשה, בבקשה, לא, לא, תח, תרק את הדלת. רבי יוסי בן קסמה נשאר עם הכסף שלו, אבל בלי הילדים. הלך, הלוך ילך ובכו, עיניו זלגו דמעות, אמר ריבון העולמים, לא מספיק נחרב בית המקדש, גם את הבית שלי אתה תחריב, אין לי חיים בלי הילדים האלה, אשתי מתה בחורבן, מי נשאר לי רק הילדים האלה מאור עיניי, תעשה איתי איזה חסד. שמע אותו הקדוש ברוך הוא, מה עשה למה? היה צדיק רבי יוסי בן קסמה, נתן לשר כאבי בטן משהו פחד, כאילו יש לו איזה צפרדעים בתוך הבטן כמו היה אצל פרעה, כל כאבים פצצות בתוך הבטן שלו, כאילו אכל חילבה. אז עכשיו עם הריח, אז עכשיו שמע את זה, השר לא יכול, השר כאבי בטן, אמרו לו, תשמע, אולי זה היה בגלל היהודי הזה. אמר, איזה יהודי? האבא של שתי אלה שבאו, אולי בגלל זה הכאבי בטן שלך? אמר, אני לא יכול. אמרו לו, אנחנו מכירים את היהודים. זה בגללו, הוא השם, לכו תביאו אותו מהר. בא אליו רבי יוסי בן קסמה, אמר לו, מה הבעיה? אמר לו, בבקשה, קח את שתי הילדים שלך, תביא לי את 100 מטבעות זהב ותלך. אמר לו, מה? אמר לו, קח את שתי הילדים שלך, תביא לי 100 מטבעות זהב, אתה יכול ללכת. אמר, אני מוכן, רק אני אתן לך 50.
אמר לו, קיבלת שרירים, אה? קיבלת שרירים, החוצה! אמר לו, טוב, ביי. יצא לבחוץ, הקדוש ברוך הוא עשה שהכאבי בטן שלו התקפלו. פי שתיים יותר כאבים. הוא לא יכול לזוז, הולך לשירותים, כלום לא יוצא חוץ מכבודכם. עוד הפעם כאבי תופת משהו, כמעט התעלף. אמר, איך הוא תקראו לו, לא איך תקראו לו. קראו לו עוד הפעם, אמר, טוב יאללה, תקח את הילדים שלך ותלך תביא לי 50 מטבעות זהב. אמר לו, לא, עכשיו אני אקח אותם חינם. אמר לו, מה חינם? אמר לו, לא, אז תלך, אתה לא לוקח חינם, אין חינם. הלך. פעם שלישית, השם נתן לו כאבי תופת כאלה, שהוא רקד מקרנה. אתה יודע מה זה כאבי תופת? לא יכל לסבול את עצמו. משה, אתה רוצה לרקוד לנו מקרנה? מה זה מקרנה? מקרונים. כאבי תופת לא יכל לסבול? אמר, טוב, תביאו את זה. אמר, מה אתה רוצה? חזר אצלו רבי יוסי, אמר, קח אותם חינם. אמר לו, לא, עכשיו אתה תשלם לי. כל מה שהם עבדו אצלך, אני רוצה. לא ביקשתי 100 דינרי זהב, אבל כל העבודה שהם עבדו אצלך, תשלם לילדים שלי שכר מושלם. שילם לו, פרה לו שכרו מושלם, רק לכו, קומו, צאו מתוך עמי, גם אתם הולכו, בירכתם גם אותי. איך שהם יצאו, פסק הכאב בטן של אותו שר, והבין שזה היה בגללו. אומר המדרש, אותו הדבר בדיוק היה עם פרו במצרים. היה עקשן, לא! לא שלח את בני ישראל. אתה לא תשלח את בני ישראל, אז לא רק אתה תשלח, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות להקריב להשם אלוקנו, וגם אתה תשלם את כל הכסף שעבדו עם ישראל אצלך במצרים ומושב בני ישראל בארץ מצרים. כל הזמן הזה אתה תשלם. כמו שהגמרא אומרת במסכת סנהדרין בדף צדיק א' עמוד א', שבאו המצרים לפני אלכסנדר מוקדון, הוא היה השליט הגדול, אמרו לו, אנחנו רוצים לתבוע את היהודים. אמר להם, אתם רוצים לתבוע את היהודים? קראו לצ'יפים של היהודים, לרבנים הראשיים של היהודים. העמידו פה את היהודים, עמדו פה המצרים, אומרים לו היהודים, מה? למה הבאת אותנו לכאן? יש לכם פה, אתם נתבעים לדין. וואלה, נתבעים לדין. בהאג, בהולנד, מחשימם בזכר זכרם. ועוד את מי שלחו לשם, אוי ואבוי עלינו. אוי ואבוי עלינו, איזה עם זה, היינו הכי חכמים בגויים, הרבנים הם היו החכמים הכי גאונים של העם הזה, איפה שהיה לנו הכי צרות בעיות, אלכסנדר רצה להחריב את הבית, שלחו את שמרון בן שטח, הרבנים היו תמיד האליטה, תמיד הם היו הראש, עכשיו תראה את מי שולחים, אוי ואבוי לנו כי עבדנו, זה גם כן, השם ירחם. מה אני אגיד לכם, נורא והיום, לאן נדרדרנו? משהו פלא פלאות, עוד מעט יבוא המשיח, אז כל גבעת רם תתבטל, כל מה שיש על הגבעה, הכל יתבטל. ואז המשיח יבוא, יקים עולה של תורה בבית כנסת מוסיוף. כן. אבל, משה, אתה תהיה פה להגיש קפה למשיח? את חלה קפה או עוד הפעם באדונס ו... איפה? בגבעת, בבאג? אני אשלח אותך לשם? איפה שאני? אני לא מגלה איפה אני הולך. בכל מקרה, העיקר שלא ימכור בסמים. בכל מקרה רבותיי, סמים. בכל מקרה רבותיי, אז מה היה? אלכסנדר מוקדון שלח אותם, אמר מה אתם רוצים? אמרו לו, תשמע יא חביבי, הם היהודים, כתוב אצלהם בתורה, והשם נתן את חן העם בעיני מצרים, וישאלו כני כסף, כלי זהב וסמלות. לקחו לנו, עשו את מצרים, אומרת הגמרא בברכות דפתית, כמצולה שאין בה דגים, כמצודה שאין בה דגן. רוקנו את מצרים. הם יכלו לקחת קצת, שיעור כזית ככותבת, הם לקחו חזון עובדיה, חזון איש, שיעורים, לקחו, רוקנו את מצרים, פוררו אותה. אנחנו רוצים את הכסף שלנו בחזרה, שיחזירו לנו את הכסף שלנו. ככה טבעו המצרים את היהודים מול אלכסנדר מוקדון. שמע את זה אלכסנדר, אומר, אני שומע, גנבו לכם את הכסף. גנבו לנו את הכסף, ככה ישמעאלים דרכם. אנחנו מסכנים. ככה זה ישמעאלים, מראים עצמם מסכנים בפני כל העולם. וכל העולם ביחד איתם.
כאילו אכפת להם באמת מהאלה של רצועת עזה. הם דואגים להם. אתם דואגים להם? קחו! קחו! הנה, אתם דואגים להם? קחו! Buy one, get ten free. קחו! רק תקחו אותם. לא, זה נגד ישראל. שונאים את ישראל, זה לא קשור לישמעאל. זה לא אכפת להם מהעזתים. זה כאילו, זה רק המטלה כדי ליפול עלינו. נו! אנחנו רוצים את הכסף שלנו בחזרה. גנבתם, לקחתם, בזזתם, עשיתם את מצרים כמצודה שאין בדגים, תחזירו לנו את הכסף. אלכסנדר אומר ליהודים, הם צודקים, תשיבו להם טענה. אמרו להם היהודים, רגע, אתה נותן לנו להשיב? בבקשה, אנחנו שומעים. אמר להם, תגידו לי, אמר אחד החכמים, מאיפה אתם הבאתם ראיה שאנחנו בדיוק חייבים לכם כסף? אמר לו, אנחנו קראנו לך פסוק מהתורה שלכם. כתוב, והשם נתן אתכן העם בעיני מצרים וישלום כלי כסף כלי זהב ושמלות. התורה שלכם אומרת שלקחתם את כל הכסף של מצרים. אז אתם, התורה אמת? אמת. אם אמת, תחזרו לנו את הכסף. אמר להם, אני אביא לכם עוד פסוק מהתורה. כתוב בתורה, ומושב בני ישראל אשר ישבו במצרים 30 שנה ו-400 שנה. 430 שנה היינו עבדים אצלכם. כמה אנשים היו במצרים? 60 ריבו. תנו לנו שכר של 60 ריבו של 430 שנה שעבדנו אצלכם, ו-60 ריבו אנשים עם עטבות, עם משכורות, עם פנסיה, עם ביטוח לאומי, עם כל זה, תנו לנו על כל מה שאתם חייבים לנו. אמר להם אלכסנדר, וואלה הם צודקים. נו, אז בוא נשמע, מה אתה אומר אהרון ברק? מה אתה אומר? לא היה לו מה להגיד, אהרון ברק. טוב, אמר לו אלכסנדר למצרים, תחזירו להם תשובה. הם צודקים, אם לא תשלמו להם את כל הכסף שאתם חייבים להם, פנסיות, חופשות, הכל 430 שנה, כפול 60,000 עבדים. בבקשה להחזיר להם את הכסף. אמרו לו המצרים, ווילי ווילי, איפה הכנסנו את עצמנו לבוץ? תן לנו 3 ימים לחשוב בדבר. אמר להם אלכסנדר, אני נותן לכם 3 ימים. אומרת הגמרא, איך שהם עזבו את הלשכה של אלכסנדר, הרימו את כל הפקלאות שלהם וברחו לכל הרוחות. השאירו את השדות שלהם זרועות, את הכרמים שהם נטועים וברחו. אמר אלכסנדר, כל זה של היהודים. אומרת הגמרא, תנה, אותה שנה שביעית הייתה, ולא היה להם פירות, ובזכות הסיפור הזה נהיה להם פירות, ירקות, בשפע, אכלו שנה שלמה. תבעו אותם. זה כשתובעים יהודים ויש סייעתא דשמיא במילים, כי שכינה נכנסת על הלשון, אז תראה התשובות ניצחות. אבל כשלא באים בשם השם, אתה חושב שאתה תצליח? הרי אתה בראש כבר במעמד של השפלה, לעומת כל מה שיש להם לטעון עליך. אם לא יהיה דבר כזה, אם לא יהיה סייעתא דשמיא, בן אדם לא יצליח בחיים. אחר כך היה לנו את המכות, דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר. היה שם בערוב מלא בעלי חיים. רבנו הארי כותב בשער רוח הקודש דף ה עמוד א סימן, בואו תקשיבו טוב, סימן יפה מאוד הוא כותב. כאשר תצא מבטח ביתך, אתה יוצא פותח את הדלת בבוקר, יצאת מהבניין, יצאת מהבית, אם מזדמן לפניך איזה כלב ברמינן, אל תהיה כלב שחור, תעשה לו טו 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 טו, מה שעושים על חתולות. לא, אין לזה שום מקור בעליך. זה משהו אצל הנוצרים. כאשר תצא מפתח ביתך לחוץ והזדמן לפניך כלב אחד, אם הוא משתחווה לפניך, אתם יודעים שיש כלבים שהם מתמתחים, אז שתי הרגליים שלו הקדמיות הוא עושה ככה. אתם מכירים את התנועה? ככה, משה, אתה רוצה להראות להם? להבדיל, להבדיל. אתה צדיק אתה. אם הוא משתחווה לפניך, ככה הכלב, מורה שבשורה טובה מאוד עתידה לבוא עליך היום. אבל אם הוא יהפוך אליך פניו וישפשוט זרועותיו בקרקע, הוא ישתחווה לצד השני, כשאתה רואה את האחוריים שלו, בר מינן תתכונן לבשורה רעה. ככה הוא כותב רבנו הארי. עכשיו אל תלכו תחפשו לי כלבים בבוקר. אבל אם זה מזדמן, כך כותב רבנו הארי, זה בשורה טובה. אז זה מעלה גדולה. הגמרא אומרת בבא קמא בדף סמך, כלב בא לעיר, אז כלבים בוכים, מלאך המוות בא לעיר. כלבים צוחקים, אליהו הנביא בא לעיר. היה איזה אחד חמתו, כל פעם שהייתה נכנסת הכלב היה בוכה. אמר, כל הגמרא אמת. מה שחזל אמרו אמת. מלאך המוות בא לעיר, זאת גם כן.
על הבכתו, זאת הגיעה. אז אתה רואה איזה זכות היה לעם ישראל בגדולה הזאת שהיו, הגיעו לזה, שאפילו הבעלי חיים הגיעו לשם. יש אומרים רבי יעקב קולי כותב, בנות הים גם כן הגיעו. עכשיו בנות הים, מה שהגמרא אומרת בחורות ח' עמוד א', דגים יש בים, אמר רבי יהודה, דגים יש בים, שחציין צורת אדם, חציין צורת דג. ובלעז רשי כותב סירנה. אז סירנה, יש רצו להגיד שיר נאה. למה? כי הרב חידה כותב שהיא עולה על סרטון, יושבת שמה ושרה. ואז היא מפילה תרדמה על כל יושבי הספינה, רודפת אחריהם, עולה על הסיפון ואוכלת את כולם. ככה כותב הרב חידה. היום אנחנו לא רואים את זה. היום גם ספינות לא נוסעות בכל המקומות בעולם. המקום הכי מסוכן בים היום זה משולש מריאנה, לא ברמודה. משולש מריאנה, יש מקומות בעולם שמטוסים לא טסים שם. אפילו אנשים לא יודעים מה קורה למטוסים שהם נוחתים שם, מתרסקים. יש מקומות בעולם שספינה עם מתכת לא יכולה לעבור דרך. למה? כל הספינה קורסת. בעולם העתיק הם היו עושים כמו סוכת חזון איש. היו תוקעים מסמרים מעץ. היו עושים את החור קטן, מסמר ענק, ותוקעים אותו עם הפטיש, ואז הספינות היו יכולות לעבור שם. אבל מתכת נשאבות לתוך המקום הזה. עכשיו, הבנות הים האלה הן לא כאלה רומנטיות. אתה רואה שזה הייתה טורפת. אומר, למה סירנה? לשון פירנה. היו אוכלות את כל יושבי הספינה, זה היה בעל חיים מאוד, חיים מאוד מאוד מסוכן. והיא הייתה יושבת שם, ולמה יש אומרים, למה סירנה? שהצלילים של הקול שלה אי אפשר היה להתעלם, כמו הסירנה של המשטרה, אז גם היא הייתה סירנה כזאת, הייתה עולה ומושכת את כולם יחד איתה למצולות ים. היום אין לנו את הדגים האלה, למרות שהיה מישהו במיאמי לפני כמה שנים שהייתי, הוא העיד לפניי שהוא נסע, הפליג בספינה, למה כולם יש להם שם ספינות, כל מיאמי היא יושבת בקצה של ארצות הברית, והיא כולה, כולה הכי נמוכה בארצות הברית. אומרים שכשהקרחונים ימשיכו ל-to-melt, איך אומרים to-melt? להפשיר. להפשיר הקרחונים, אז כל מיאמי תהיה מתחת למים. למה? כי היא הראשונה שעתידה להיות כל העיר, ומקום יפהפה, אבל שם יש את פוטיפר מחפשת קורבנות ברחובות, צריך להיזהר, גם פוטיפר מחפש קורבנות ברחובות, אבל כל מיאמי תהיה תחת המים, אז כולם יש להם שם ספינות, אז הוא אמר לי שהוא הפליג באיזה ספינה, והוא מוכן להישבע שהוא ראה דבר כזה. אולי ראה את אשתו. התחפשה לבת הים הקטנה, לידל מרמד. לחטוף אותו, אולי תטרוף אותו, זהו אולי. אז זה, יכול להיות שיש דברים כאלה, אבל יש לי בשוט מרכבות ארגמן בסימן למד זין, ושם הערכתי, אני חושב בחלק זין, באבן העזר, ושם הערכתי בכל הסוגיה הזאת אם מותר לנו לאכול אותם. יש אומרים שאת החצי, זה דג או בן אדם? זה, אז רגע, אז מותר לאכול או לא? אין לנו דבר כזה בכל ההלכה שחצי מותר, חצי אסור. אם זה דג, אם יש קסקסים, מותר הכל. אבל אם החלק של הגוף של הבן אדם, אין עליו קסקסים, לכאורה אסור. ואם, שים אותה על האש. טוב מאוד, משה, אתה יש לך רעיונות, יופי טופי, לא מהעולם הזה. אבל רבותיי, יש בזה מחלוקת ראשונים אם מותר לאכול בן אדם או לא. אם זה בן אדם, אז זה יש שאלה אם מותר לאכול בני אדם, זה גם כן מחלוקת ראשונים. הערכתי את זה בשוט הזה וגם עשיתי על זה שיעור על בנות הים, מאוד מרתק. אבל גם אלה הגיעו למצרים במכות תערוב, והיה להם זרועות ארוכות, אומר רבי יעקב קולי, היו מכניסים את היד שלהם דרך החלונות, והיו תופסים את התינוקות ומכים אותם על הרצפה והורגים בהם. אז תראה, וגם האדמה אשר היא עליה, כל האדמה הגיעה ביחד, קרחונים מאנטרטיקה וכל מיני יערות מהאמזונה, כל העולם הגיעו למצרים, מי שהיה במצרים לא היה צריך לעשות מסביב לעולם ב-80 יום, הוא היה נמצא במצרים, רואה את כל הסוגים של הנופים, של הבעלי חיים, היה משהו מרתק, ומי הכי נהנה? היהודים נהנו, היו מסתכלים, מבסוטים, והמצרים היו מתייסרים, ובעזרת השם בקרוב, כימי יצאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות, נון פלאות, יהיה פה פי 50 ממה שהיה במצרים.
כל מה שעשה חמאס וחיזבאללה והתנזין והג'נין וכל רשעי ישראל, אנחנו נשב ולא נפחד. נלך יפול מצדך אלף ורבבה מימיניך. אריות, דובים, ברד, דם, צפרדע, כינים, הכל יבוא, תבוא חרבותם בליבם וקשתותם תשברנה במהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכור יצרה לבחר חרבה להם תורה ומצוות שמר אדוני חפצה סימן צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש ברבה בעל מד יברך כאותה וימניך מחותה ויצמח פוקני ויקרב משחן בחי יכון ובמחול מחייד יכול בית ישראל בעגלה ובזמן קריב והימו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפחר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה ויריחו לעילה מכל ברכתה שירתה לשבחתה ולחמתה דאמירם בעלמה ואימרו אמן על ישראל ועל רבה. רשמיה ורה ואימרו אמן. יהי של אמר רבה משמיה חיים וסבה וישועה ונחמה הצלה לנו וכל עמו ישראל ואימרו אמן. עושה שלום בברומה וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואימרו אמן. מיד השיעור של הרב יעקב שכנזי בתארת המשפחה לנישואים בשעה 8:30 שיעור לנשים עם הרבנית טובה לוי בבית הכנסת בחוץ.